לדרוש שוויון, שזה כאילו דבר שהוא בסיסי בתוך כל דמוקרטיה, זה פתאום נשמע רדיקלי במרחבים שלנו, או בפוליטיקה של ישראל. כאילו פה האובייס זה שיש עליונות, עליונות מנומסת, כאלה ש... מעדיפים שזה יהיה פחות בוטה, יש את היותר בוטים שהם עכשיו בשלטון, אבל הרדיקליזציה של הדרישה הכי פשוטה לשוויון, כאילו לדעתי זה המיינסטרים. כן. זה לא באמת המיינסטרים, אבל... כן, זה מיינסטרים. בוא ננסה ל... בוא נקרא לעצמנו מיינסטרים, לפחות בשלושה פה. לנו קשה, כי בתוך החברה הפלסטינית בישראל הפשיעה והאלימות והנשק ממשיך להשתולל ואף אחד לא עושה עם זה שום דבר. אתמול ארבעה ערבים נרצחו בישראל, ארבעה ערבים מתו באזורים שונים בתוך ישראל ואף אחד לא עושה עם זה כלום. שוויון זה שוויון מלא, זה לא שוויון על תנאים, זה לא רק אם אנחנו עושים משהו אז אנחנו מקבלים משהו בתמורה, אנחנו מדברים על שוויון זכויות. היעדר הקשר בין הכיבוש והפגיעה המתמשכת בזכויות העם הפלסטיני משני צידי הקו הירוק לבין המהפכה המשפטית מלמדת אותנו כי לא למען דמוקרטיה אמיתית יצא ההמון הישראלי לרחובות, אלא זה לא יותר מהתגוששות וממאבקי כוח פנים יהודים על כוח ועל הוגמוניה. פשיזם הוא מוצר מאוד מאוד טוב, הוא מוצר מאוד מאוד קל למחירה. יש טובים, יש רעים, אנחנו הטובים, כולם חרות, הוא סיפור נורא עגול, פשוט נורא מחיר, הוא נורא טוב. אנחנו בעולם של מסרים מאוד מאוד קצרים. נכון. ויש מסר קצר, שרק איתו אנחנו יכולים לנצח את הפשיזם, והמסר הזה הוא שוויון מלא מלא. אז גם למי שלא בא לו על שוויון. בלי מבחני קבלה. שוויון. בלי מבחני קבלה, בלי אבל, בלי בערך, לא אבל. קודם כל שוויון. בלי הסתייגות. אי אפשר לנצח פשיזם באמצעות פשיזם מנומס. אי אפשר לנצח עליונות באמצעות עליונות מעודנת. לא יעבוד. היום אנחנו מציינים את יום השוויון. אבל אנחנו לא מתכוונים לשוויון לשאת נשק. לא, זה לא השוויון. לא השוויון המיליטריסטי ולא הזקפה הלאומית. השוויון המנצח שלנו זה שוויון אמיתי לכל אדם באשר הוא, לשני הלאומים שחולקים את האדמה הזו. עוד לפני השוויון יש צדק מעברי שצריך להשלים. תסבירי. להסביר, זאת אומרת, העם שחי תחת כיבוש 75 שנה, הוא לא יכול להיות שווה פתאום עם המיינסטרים הישראלי ועם האליטה הישראלית היהודית המתנשאת. לא רק זה, אלא גם אני לא יכולה לדרוש שוויון כשיש גם היעדר של קול ושל נפגעים ונפגעות שהם לא נמצאות פה בשביל לדברר על עצמם, צריכים לחזק ולדרוש את זכות השיבה. השוויון מתחיל משם. שוויון זה לא רק למי שנמצא בתוך הגבולות הקיימים, אלא זה לחולל צדק לכל הנפגעים, ואז לקדם שוויון אזרחי מלא לכל מי שהדבר נוגע בהם. אזרחי ולאומי. אזרחי ולאומי. מאז בואנו לכאן, לאדמה הזאת, ועד היום, הטייפקאסט הישראלי, הבלורית והתואר, הכל מושתת בסוף על עליונות. על עליונות של מישהו על מישהו, על קסטות. זה המדד, זה המדד להצלחה, זה המדד לישראליות, זה המדד לפטריוטיות. אוקיי, ועשינו את זה, 70-100 שנה, פחות או יותר, זה היה נראה שזה מצליח, אבל מתברר שזה לא עבד. כי העליונות הזו הביאה אותנו לקצה שלה, שזה פשיזם מלא מלא. זה לא רדיקלי שהתפיסה שלך תהיה, שהקיום שלך הוא לא חייב להיות בדריכה על מישהו אחר. זה לא רדיקלי לרצות שוויון.